הסדר לקראת ראש השנה תשע"ב, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה. אתם כולכם בעזרת השם, אני בטוח, תתארחו אצל הילדים, אצל הבנים, אצל הבנות, ותשבו אצל הנכדים, ותשבו ביחד איתם שולחן הסדר של ראש השנה. וגם פה דליה במועדון שלכם ביקשה ממני ואמרתי לה, אני רוצה מדי פעם לבוא אליכם ככה, לא כל שבוע כמו פעם, אבל קצת קשה, אבל מדי פעם להגיע כדי להיות איתכם קצת, ללמוד קצת, לשמח אתכם. ואנחנו היום גם ערב ראש השנה, אנחנו נוהגים לעשות התרת נדרים, נעשה לכם גם התרת נדרים. קשה לכם אולי לבוא לבית כנסת מחר בבוקר. יש הרבה אירועים שמתקיימים בגן יבנה ובכלל בארץ לקראת החגים. זו תקופה מאוד מאוד מיוחדת, תקופה של חודש תשרי שהוא חג, הוא חודש שהוא עשיר בחגים. ואיך אומרים, כמו שאמרו חכמים, בראש השנה עוברים כולנו כבני מרון. כבני מרון, מה זה כבני מרון? זה כמו הכבשים, שהאדם שמגדל את הכבשים אחת לשנה צריך לתת מעשר, לתת תרומה. ואיך עושים את זה? בתוך הדיר של הכבשים יש איזה פתח כזה קטן שדרכו יכול לעבור רק כבש אחד, ואז מתחילים להביא את הכבשים אחד אחד, וכל עשירי יש איזה מין מברשת כזאת עם צבע מיוחד שמסמנים אותו ואומרים זה למעשר, וככה עובר כל העשירי תרומה להשם. אז אומרת המשנה, גם אנחנו ביום ראש השנה עוברים לפני הקדוש ברוך הוא כבני מרון. בני מרון הכוונה כביכול כמו הכבשים, שאין מצב שאחד ככה מתחמק או בורח, אלא עוברים אחד אחד, ואנחנו מברכים, כולנו מברכים אחד את השני, לשנה טובה ניכתב ונחתם, ותכלה שנה וקללותיה, ותחל שנה וברכותיה. כולנו ביחד. לשנה טובה, תיכתב ותחתמו. לשנה טובה, לשנה טובה, תיכתב ותחתמו. שנה אני שומע אתכם כל כך, עוד פעם אחת. כן, אבל זה מילים פשוטות מאוד, עוד פעם. לשנה טובה, לשנה טובה, ניכתב ותחתמו. לשנה טובה, לשנה טובה, ניכתב ותחתמו. לשנה טובה, לשנה טובה, תיכתבו ותחתמו. אז בראש השנה, חוץ מהמצווה העיקרית כמובן של תקיעת שופר, אז יש מנהגים באמת מיוחדים שאנחנו, עם ישראל, נוהגים אותם בדורות, ואחד המנהגים היפים זה באמת שאנחנו עושים כל מיני סימנים ביום ראש השנה, סימנים טובים, לדברים טובים. כי הרי מה זה ראש השנה? הראש של השנה. כמו שיש לנו גוף ורגליים, ויש לנו גם ראש, והראש זה העיקר, הראש זה העיקר, עכשיו יש את המוח. וכשהראש בריא, אז כל הגוף בריא. אבל חס ושלום, כשהראש, רגע, אחר כך, עוד מעט.
מותר שהיום? כן, כן, מותר, בטח. תריץ לא, מותר. לא, מותר. רק אנחנו בשביל... תגידי, אני רוצה לשאול אותך שאלה. האם בראש השנה, מחר בערב, כל אלה האנשים יוכלו להיות ביחד באיזה מקום ולחגוג ביחד? לא. הם לא יכולים. אז זו ההזדמנות שאנחנו יכולים להיות ביחד. את מחר... אני שאלתי אותך מותר. מותר, כן, מותר. ודאי שמותר. ולכן הראש בריא, אז גם כל הגוף בריא. אבל אם חס וחלילה הראש חולה, אז גם הרגליים למטה חולות. אז גם בראש השנה, שהוא הראש של השנה, כשראש השנה, החג, היום הזה, היומיים האלה, הם בריאים, הם טובים, אנחנו עושים בהם סימנים טובים, אז זה משפיע על כל השנה. ולכן בראש השנה לא נאכל דברים חריפים, גם להשתדל לא לאכול דברים מרים, כי מר זה לא טוב. וגם דבר חריף, זה חלילה מסמל משהו לא טוב. אז נאכל את הדברים מתוקים. ולכן באמת חכמים קבעו לנו את קערת הסדר, שבה אנחנו מברכים ואומרים את היהי רצון על כל אחד מהמינים, שגם נסביר אותו קצת על כל מין ומין. אנחנו פותחים בהתחלה בתמר, שזה פרי העץ, שהוא משבעת המינים, וגם התמר, המילה התמר זה מלשון שיתמו. אנחנו אומרים, יהי רצון מלפניך, השם אלוקינו ואלוקי אבותינו, שיתמו אויבינו. שיתמו אויבינו, האויבים שלנו, שלא יציקו לנו, שלא יעשו לנו בעיות, שלא יעשו לנו צרות. אז התמר, המילה תמר זה איתמו, כמו איתמו זה הסתיימו הצרות שהאויבים עושים לנו. ולכן אנחנו מחזיקים את התמר ביד ימין, את הפרי. כל אחד יכול להחזיק את התמר ביד ימין, ואומרים את היהי רצון, ואחרי זה מברכים את הברכה, ברכת בורא פרי העץ. אז מי שיכול לאכול תמר וזה בסדר בשיניים, אתם יודעים, לפעמים יש כאלה ככה בגיל שלכם שקצת קשה עם השיניים, אבל אז שמחה אמרה שיביאו להם. אז אפילו חתיכה קטנה, בואו נחזיק את התמר ביד ימין. לא, לפני קודם כל יהי רצון. יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיתמו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי העץ. אתה יודע, כבוד הרב אמר, תורה מסמל גובה זה למעלה זה ראש זה הטופ של הטופ. גם הלולב בארבעת הוא הכי גבוה, תמיד ראשון. אז זה גם מסמל את העניין של הראש, של הלמעלה. אז יש לנו גם את הראש דג, גם ראש לראש ולא לזנב. זה אומרים בגלל ריח. כן. יפה מאוד. יש כבר זה? יש כבר חשמל? כן, ברוך השם. אז אולי אפשר... כן, בטח. אולי אחד המתנדבים הנערים יכול להיות פה ליד המתנדבות. טל. גם נעשה להם גם קצת פיוטי סליחות. ושופר. בואו נתחיל עם זה, דליה, נתחיל עם זה קודם. מהסליחות. יש שיכונים, ראית שיכונים? חילקנו להם. תראה מה זה מהירות, קח שירון, תראה. לאחר התמר. יש לנו גם בקערה, האמא, כולכם יודעות איזה מכינה קערה עם ירקות, מבשלים את זה ביחד. ובקערה יש לנו גם כן כמה מיני ירקות שגם כן מסמלים דברים טובים, או בטעם שלהם או בשם שלהם עצמו. לדוגמה, הסלק. סלק זה כן. אני מדבר רק, אני רק יודע ש... מי?
זה הווליום שיש. כן. תפסיק מהווליום. אפשר, שיבואו, כן. אנחנו רק עכשיו התחלנו, מי שיכול שיבוא. זה ברחוב בקד, בסוף רחוב בקד. אתה רוצה שמישהו יבוא לקחת אותם? מוריס, תקפוץ רגע, נעמי שמר, יש כמה ילדים שם, תביא אותם. בסדר, בא אליכם. ביי. מוריס בא אליכם עם האוטו לקחת אותם. באים לקחת אותם. טוב להודיע שבעזרת השם בעזרת השם יתברך. כן. גבי, אתה יודע שם על החבר'ה שלך ברוטרי, בכל... ביום ראשון הבא, מוצאי צום גדליה, בדלת תשרי שני לחודש, יש סליחות יישובית בבית כנסת נאות אשכול, סליחות שמארגנים תרבות תורנית וזיקה ביחד לדתיים וללא דתיים, לכל יהודי. בבית כנסת נאות אשכול זה בית כנסת ליד מגרש הכדורגל. לבוא בשעה 11, ראש המועצה יבוא גם, ידבר קצת, הרב דוד כהן, עוד פייטנים החברים מגן יבנה, ונעשה ביחד עם מצגת של יהודי סליחות, ורוצים שגם הנערים תבואו, זו הזדמנות ככה לחוות חוויה של סליחות. וכבר גם אתם שאלתם לגבי סוכות, יש נסיעה לחברון ביום שני של חול המועד, אפשר להירשם במתנ"ס, יש בחברון זמרים בכל היום, והמערת המכפלה פתוחה לתפילות, סיורים בחברון, אוטובוס ממוגן,
שאנחנו מארגנים מהמתנ"ס. רק אותו אחד? אוטו אחד, כן, מספיק. אוטובוס אחד? אוטובוס אחד. אז 65 שקלים להירשם במתנ"ס כדאי. אני נתתי מודעות למייל גם כן להביא לכם. אז אנחנו רוצים עכשיו לעבור לתקיעת שופר. אמרנו שהמצווה העיקרית של ראש השנה זה מצוות השופר. שכל אחד ואחד בזמן שקיעת השופר אנחנו כולנו מרגישים את הסמליות שבתקיעת השופר, את המשמעות הפנימית באמת, שאנחנו רואים את השופר, נזכרים בעיל שאברהם אבינו הקריב על גבי המזבח במקום יצחק בנו, שכמובן זה היה ניסיון גדול, ובזכות הניסיון הזה שאברהם אבינו עמד בו, אז יש לנו זכות לבוא לקדוש ברוך הוא להגיד לו, ריבונו של עולם, בזכות האבא שלנו שעמד בניסיון הגדול הזה, אז אתה גם כן תקבל אותנו, אפילו אם אנחנו לא כל כך בסדר, אפילו אם חטאנו ופשענו, אבל בזכות האבא אתה תקבל אותנו ותסלח לנו ותמחה לנו. הקול של השופר גם כן הוא כמובן קול מאוד מיוחד, אין שום כלי נגינה בעולם שיכול להוציא את הקולות המדויקים והמיוחדים של השופר. אז לכן זה הסמליות של השופר. נשים אומנם פטורות ממצוות שופר, אבל נהגו גם אנשים לבוא לבית הכנסת, או שהבעל תוקע בשופר בבית, אז מי שלא תוכל לבוא לבית כנסת, אז עכשיו זה הזמן, זמן התקיעות, כל אחד תכוון את הכוונות של מה שהיא רוצה לאחל לעצמה ולכל עם ישראל. אבל אני חושב שכולנו ביחד צריכים לכוון איזו כוונה אחת משותפת, באמת החייל גלעד שליט בן אביבה, שנראה אותו ממש היום, מחר, לקראת ראש השנה הזה, כבר יחזור הביתה. ותמיד גם נוסיף עוד שם אחד שאולי לא כל כך מזכירים אותו, זה היהודי היקר שלנו, יונתן פולארד, שנמצא בכלא באמריקה כבר מעל 26 שנה, שגם זה יהודי שנתן ועשה למען עם ישראל, ולצערנו עדיין נרקב שם בכלא בארצות הברית, ההתנגדות הגדולה שלנו, דבר שהוא בכלל לא נתפס ולא מובן הדבר הזה. אז אנחנו גם נכוון ונייחל לשחרורו שיחזור הביתה אלינו לארץ ישראל. השמיים, וקובל צעקתכם, שמע תפילתכם ברצון, ויענה כל עתירתכם, ונזכה בעזרת השם לראות את החייל גלעד של בן אביבה, בעזרת השם ודאי, וגם יונתן פולארד שיחזור הביתה ברצון. כפי שאמרתי, גם יש את הקערה של הירקות, המין הראשון הסלקה, שזה הסלק, אין לכם פה בקערה, אבל נסלק היום. יש. אז אנחנו מחזיקים, אומרים יהי רצון, יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שיסתלקו אויבינו ושונאינו וכל מבקשי רעתנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא פרי האדמה. אחד זה מהמתנ"ס, אחד אני לא מפחד. אני עוד איזה שעה במתנ"ס, טוב? תודה. המצלמה קצת התחרפנה לי. שפר. לא חייב לתקוע, נכון? לא. צריך לשמור כוחות ליום רביעי. ליום חמישי. אחרי הסלקה, כמובן שמתם סלק שהסתלקו, המילה הדומה.
יש לנו בירקות גם כן את הלוביה, שזה השועית, בערבית קוראים לזה לוביה. לוביה זה מלשון תלבבנו, תלבב אותנו, הכוונה תשמח אותנו. אז אומרים יהי רצון מלפניך אדוני אלוהינו ואלוהי אבותינו, שתלבבנו, שתשמח אותנו. לא צריך לברך עוד פעם, כי כבר הלכנו על הסלק, אז רק אפשר לאכול. עכשיו מה על הסלק? על הלוביה לא צריך לברך. על הלוביה לא צריך לברך. ורכו בורא פרי אדמה. לא צריך לי בפה. דליה, איפה את? איזה מספר? לא, זה הדיסק שלך, אני לא יודע, זה השיר אחד השירים של ראש השנה. אתה רוצה שיר שלי? שיר של המין הבא זה הדלת, שבלשון ארמית קוראים לה קרה, קרה, זה, אז עוד פעם, השם הזה קרה, אנחנו אומרים יהי רצון, שיקראו לפניך זכויותינו, שיקראו לפניך זכויותינו, לקרוא. אז יהי רצון לפניך אדוני אלוהינו ואבותינו, שיקראו לפניך זכויותינו, אמן. את השיר הבא בראש השנה או בשנה הבאה, משהו, אחד השירים המוכרים. יש פה בראש השנה, בראש השנה אצלי בגינה. בראש השנה, בראש השנה, בראש השנה אצלי בגינה. בראש השנה, לבנה, הגנה בחוף יתרום. בראש השנה, ליבנו המוות תלנו שנה. יפה ושונה תהא השנה, אשר מבדילה להיום. בראש השנה, פתחה עננה בפיה הסתיו. בראש השנה, כלב נשמה, עליו השדה מצב. בראש השנה, בראש השנה, ליבנו המוות תלנו שנה. תהא ושונה תהא השנה, אשר מתחילה. אפונה, תשאירי לנו. רפואה שלמה בבריאות לחתן של מסעודה עזר ביטון בן עיסא, רפואה שלמה. בראש השנה המנגינה שאיש לא הכיר, וכל יממה הזמר רמה מכל חלונות העיר. רפואה בשביל לעזה, יותר טוב להתחיל את השנה בשירים, זה הדבר הכי יפה שיכול להיות. שנה הבאה אני כפרה עליך, שנה טובה לך. שנה טובה לדוד הגיבור, שנה טובה לגלעד שליט יחזור הביתה. שנה טובה לדוד גיבור אשר על המשמרת,
אנחנו שכחנו דבר אחד חשוב, שבהתחלה היו צריכים לברך על המזונות, שמתחילים קודם כל מזונות, אבל אנחנו עכשיו נתקן את זה. כן, לא, לפי הסדר של הברכות, אז מברכים מזונות, עץ, אדמה, אחרי זה שהכל. אז ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזונות. מי שברח רוצה לברך את גנדי. השם ישמור ויצילנו וישלח לו בריאות.